חיזבאללה עושים מאמצים להוציא לפועל פיגועים גדולים בישראל. בישראל כאן מתחילים למגן את מטוסי הנוסעים במערכות נגד טילי כתף. על מגן רקיע, הדיווח של ניר דבורי. מדובר באיום ממשי שגבר באחרונה, זה יכול לקרות בנמל תעופה בחול או אל עבר מטוס נוחת בשדה התעופה של אילת. במיוחד עכשיו, נוכח הברחת אלפי טילים נגד מטוסים מלוב לסיני ולעזה. באחרונה בחשאי בוצע בישראל הניסוי המסכם במערכת מגן רקיע של חברת אלביט מערכות. זה המענה לאיום הפגיעה במטוסי הנוסעים. עכשיו, לאחר שנמצא המימון, יחל פרויקט המיגון. תחילה ימוגנו מספר מטוסים של חברות תעופה ישראליות שטסות בקווים רגישים. בניסוי האחרון נורו טילים חיים לעבר כלי טיס עליו הותקנה המערכת. מגן רקיע מזהה את הטיל המשוגר ובאמצעות קרן לייזר מסיטה ממסלולו את הטיל. הניסוי הסתיים בהצלחה משמעותית כשהמערכת הצליחה לטפל ביותר מטיל אחד במקביל. המערכת הזאת נועדה להגן על מטוסי הנוסעים האזרחיים של מדינת ישראל, שהתפקיד שלה לגרום למצב שהטילים לא יגיעו לאן שהם אמורים להגיע, זאת אומרת למטוס. מחיר מערכת אחת כמיליון דולר, הממשלה אישרה את ההצטיידות ואף תקצבה אותו. אחרי שש שנים, עכשיו סוף סוף הוסרו החסמים הבירוקרטיים והטכנולוגיים, ואפשר יהיה למגן את מטוסי הנוסעים הישראליים, בעיקר כשהתקופה הזו רגישה באיראן וחיזבאללה מחפשות נקמה בצורת פיגוע גדול ומשמעותי.